רחמים היה בן אדם מאז ומתמיד יצירתי. אז את רואה את זה בצילומים, את רואה בצורת העבודה שלו, איך הוא לימד, ואיך הוא עשה דברים, והיה תמיד אנרגטי ופעיל, ותמיד חשב על כל מיני רעיונות מיוחדים. ובסופו של דבר זה מתבטא היום, במשך כל השנים, מאז שהמחלה התגלתה. בהתחלה עוד עבד, היו עוד כמה שנים שהוא עבד במשרד. ברגע שהוא כבר לא יכול היה יותר פיזית להגיע כל יום למשרד, אז הוא פרש. אבל הוא רב תחומי. הוא רב תחומי. אז הוא אוהב שטחים שונים. זאת אומרת, מדברים אינטלקטואליים, מיהדות, מספרי קודש, לספרות כללית, להיסטוריה יהודית, היסטוריה כללית, אומנות, מוזיקה. הוא מאוד רב תחומי, והדברים התחילו, מאחר שהוא היה לו זמן, אז הוא התחיל להוציא את הדברים מהכוח אל הפועל. וזה הכל בעצם בא מתוכו, זה בא ממנו. אחר כך עוזרים לו לבצע, אם למשל בציורים, מציירים במחשב, זה צריך ללמוד. יש תוכנה, אני לא כל כך מבינה בזה, אבל אני יודעת למשל שיש תוכנה שנקראת פוטושופ. אז הבאנו אנשים שמבינים בפוטושופ, שלימדו אותו, מה שהם היו עושים באחבון, הוא היה עושה בעיניים. אני צריכה גם לדאוג לכל הנושא הבריאותי פה, שיהיה את כל האביזרים, שיהיה כל דבר, ושהכל לא יחסר, ושיהיה האוכל שצריך. זה לנהל בית חולים. אם הוא היה במקום אחר, הוא לא היה מגיע לכל מה שהוא עושה בכלל. תשמעי, גם אלה שהיום חיים הרבה יותר זמן, זה בגלל שהם בבית. אם הם היו באיזה מוסד או באיזה מקום סיעודי, הם לא היו מגיעים למה שמגיעים בבתים. אי אפשר, את מבינה שכל אחד יעמוד כל הזמן מישהו שינגב לו את הפה, ומישהו שידאג שבדיוק הוא יוכל מה שהוא יקבל, ושלא יהיה לו אף פה צלחת, ושמתי שהוא רוצה ללכת לשום, ומתי הוא רוצה לראות טלוויזיה, ואיפה יהיה לו דבר כזה? אין דבר כזה בבתי חולים, בתים סיעודיים. אפילו אם את מביאה לשם איזה מטפל. זה לא אותו דבר, זה אווירה של בית, אני יודעת. את נכנסת לבית הזה, את לא מרגישה שיש פה, אני יודעת מה, בית חולים ובמצב כל כך קשה. אפילו שאת רואה אותו, את לא מרגישה. אחרי 5 דקות, את לא חשה שזה משהו שיש פה אדם עם מחלה כל כך קשה. רחמים, הוא רוצה למלא את החיים שלו, הוא רוצה שיהיה להם גם משמעות, אז הוא עושה כל מיני דברים. רחמים רואה באיזשהו מקום שהוא בעצם נותן המון כוח לאנשים. אז עצם זה שהוא נותן הרבה כוחות לאנשים, זה דבר מאוד חשוב ומאוד גדול, שזה עוזר, בסופו של דבר זה עוזר להרבה מאוד אנשים להתמודד עם קשיים שלהם. וזה באמת כך, כי הוא כל הזמן מקבל פידבקים שאנשים פתאום מקבלים פרופורציות.